חבר הכנסת אמיר אוחנה מצטרף אלינו, שלום אמיר, בוקר טוב. בוקר טוב רזי, בוקר אורינה. ישנת? שעתיים, שלוש, זה לא נורא. אז איך אתה יכול לנהל ישיבה? לדעתי אתה לא, זה לא במצב. בלתי קשיר. לא קשיר, בדיוק. בלתי קשיר להרבה דברים, אבל העבודה הפרלמנטרית כנראה שכן. טוב, תן לדבר, שמך עלה כאן אתמול בתוכנית יותר מפעם אחת. אגב, חוק הפונדקאות, וחלק מהדוברים כאן האשימו אותך שאתה מצאת תירוץ טוב לנסוע לחוץ לארץ כדי לא לעזור להם להפיל את ה... את הסעיפים שמייתרים גברים בחוק הפונדקאות, אבל נדבר על זה עוד 2-3 דקות. לא, אבל למה אתה נותן במה לשקרים? אני בארץ, ואני אגדת מול הבדה. אמיר, אנחנו נדבר על זה. בשביל זה אתה פה, אמיר. אני אגב מתנגדת לחוק הזה בכלל. אנחנו תכף נדבר על זה בהרחבה, אל תדאג. אל תדאג. אנחנו רוצים אבל לדבר, דבר ראשון על הדיון שאתה מנהל עכשיו, ובעיקר על מכתבו היוצא דופן של נשיא המדינה. מה אתה אומר? לא יודע אם להקשיב לנשיא ריבלין או לפוליטיקאי ריבלין. תשמע, יש המון צביעות עכשיו סביב חוק יסוד הלאום, בין היתר גם חברת הכנסת ליבני שאלתה קודם, אבל זה כבר מובן מאליו. כשזה ריבלין, אז תשמע, כל עוד הנשיא עוסק בממלכתיות בתפקידו, אז אנחנו כמובן מחפים, אבל כשהוא נכנס לפוליטיקה, אז הוא גם יחטוף. אם אתה לא יכול לתת את החום, אל תיכנס למטבח. וכל כך למה אני אומר? משום שב-2007, ביולי 2007, אני מזכיר, ממשלת קדימה שציפי ליבני היא חברה בכירה בה, עברה בקריאה טרומית בכנסת בתמיכת הקואליציה הצעת חוק שקובעת כי אדמות קק"ל יוקצו ליהודים בלבד. זה עבר בקריאה טרומית. ההצעה הזאת מיועדת לעקוף את פסק דין קעדאן, שזה בדיוק אותו סעיף שציפי ליבני תקפה אותו. אמיר, קק"ל זה לא ממשלת ישראל, זה בדיוק ההבדל. רגע אחד, בין המצביעים בעד ההצעה הזו היו גם חברי אופוזיציה. עכשיו מילא, אתה יודע שחבר קואליציה מצביע במשמעת קואליציונית ואנחנו יודעים את זה, אבל באופוזיציה מצביעים על פי צו מצפונם. בין המצביעים האלה היה ראובן ריבלין. אבל זה בדיוק כל ההבדל, אמיר אוחנה. קק"ל, קרן קיימת לישראל, נולדה כדי לעקוף את החובות הממלכתיים של מוסדות המדינה, ולכן הקק"ל, כמו הסוכנות היהודית וכמו עוד כל מיני גופים, יכולים לדאוג רק נגיד לרכוש היהודי. ברגע שזה הצעת חוק של מדינת ישראל, זה משהו אחר לגמרי. אז קודם כל, גם קק"ל כפופה למדינת ישראל, והחוק מדבר על אדמות קק"ל. מה זה אדמות המדינה? זה אדמות קק"ל, על זה אנחנו מדברים. טוב. עכשיו בואו נעזוב את הצביעות. כשאנחנו עברנו את החוק הזה בקריאה ראשונה, כמה קול זעקה בכנסת, אלא מה? שחמישה ימים אחר כך, ביטלו מכרזים בכפר ורדים, משום שחצי מהזוכים היו ערבים, וזה היה בשביל איום גדול מדי כדי לתת אותו. עכשיו תסביר לנו איזה אינטרס יש לנשיא המדינה להפוך לפוליטיקאי, אם אתה אומר שבעצם במקור הוא די תומך בסעיף הבעייתי הזה של חוק הלאום. זו שאלה שצריך לשאול אותו, אני לא מומחה לנשיא הלאום. אבל אני רוצה לשאול אותך, אמיר, תקשיב, מה שעושה רובי ריבלין, שזה נראה כמו התערבות פוליטית, זה מבחינתו, כך אני משערת, למרות שלא שוחחתי איתו, הגנה על מגילת העצמאות, על עקרונות מגילת העצמאות, ומתוך כך זה הדבר הכי ממלכתי שיש. זאת אומרת, לפוליטיקאי ריבלין לא היה אכפת מגילת העצמאות, אבל הנשיא ריבלין אכפת מגילת העצמאות. לא, אני חושבת שאתה לא קיבלת את ההסבר של רזי, אבל ההסבר של רזי הוא מאוד הגיוני, אבל אני מדברת על המהלך של היום. כשהוא אומר למשל שהסעיף הבעייתי הזה מעמיד אותנו, את היהודים, בבעיה בכל מדינות העולם, כי יגידו, הנה, אצלכם במדינה עושים הפרדה, אז גם אנחנו נעשה הפרדה בין יהודים לבין נוצרים, מוסלמים. קודם כל, בואי נשאל את השאלה הבסיסית. האם הציונות יכולה להקים יישובים יהודים או לא? על מה קמה הציונות? האם מדינת ישראל יכולה לייעד את הגליל למשל, או שלא? זה פסול. להגיד לייעד את הגליל זו גזענות. אני חושב שמי שחושב את הסעיף הזה הוא גזעני. אתה לא מבין את ההבדל בין פעילות להתיישבות לבין חוק? אבל זו בדיוק מה... יהוד הגליל, אז אתה יכול להקים יישובים, אבל אתה לא יכול לקבוע בחוק שיקומו יישובים על רקע רק של יהודים. זה אתה לא יכול לקבוע בחוק. אני רוצה לעצבן אותך יותר, ולהגיד לך שמחר... רגע, רגע, אמיר, אני רוצה לעצבן אותך יותר. מחר אנשים יפרשו את החוק הזה שלהט"בים לא ייכנסו אלינו. אנחנו נקים איזושהי ועדת כניסה,
והוועדה הזאת תקבע, אנחנו רוצים ביישוב שלנו רק סטרייטים. גם אז אתה תגיד שזה בסדר? ברור שזה לא על הפרק, וברור שמה... למה זה לא על הפרק? לתת תשובה לפסק דין כעדן, מה שאנחנו עושים זה תשובה לפסק דין כעדן, אבל אני רוצה לשאול כאן, ואני עודה לכם אם תעשו שאלה שאלה, כי אני לא יכול לעמוד ברצף של השאלות, כשהן באות בצרורות. רינה, האם את אומרת שמותר לעשות, אבל אסור להגיד? זה מה שאת אומרת? לא, לא, אני אומרת שיש פרויקטים לאומיים שיכולים להתבצע, חקיקה זה משהו אחר. אז זה בדיוק אותו דבר, אתה אומר מותר לעשות את הדברים האלה. לא, אמיר, אבל אתה מחוקק, אתה לא מבין את החשיבות של חוק? אתה לא מבין את המשמעות של המילה הכתובה והחקיקה? חקיקה היא לתמיד, חקיקה היא לכל מקרה. פה אתה יכול לעשות פרויקטים לאומיים, לבוא פה יישוב, לעשות שם יישוב. אתה לא יכול לקבוע בחוק שיהיו יישובים רק ליהודים. אתה לא יכול לקבוע דבר כזה, זה בעייתי, אתה לא מבין את הבעייתיות? טוב, אני חושב שהוויכוח הזה מיצא את עצמו, אמיר. רגע, משפט אחרון, שאהרון ברק, שלא חשוד בלאומיות יתר או ימני קיצוני או משהו בסגנון הזה, כתב את פסק דין כעדן, הוא אחר כך אמר עליו, זו הייתה ההחלטה הקשה ביותר שלי כשופט. אוקיי. הוא אומר דבר כזה, אתם מבינים שזה לא כל כך פשוט מה שאתם אומרים, הרעים נגד הטובים. אמיר. החשוכים נגד המואבים. אנחנו רוצים לשאול אותך לגבי הלוז. הדברים ברורים לגמרי ועמדתך ברורה לגמרי. תודה. אנחנו הזכרנו קודם את העניין של חרדים שיש להם בעיה עם החוק הזה. ערבים כמובן, על זה אנחנו מדברים. תן לנו עכשיו הערכה כי יושב ראש הוועדה. אתה מגיש את זה לקריאה שנייה או שלישית השבוע? תשמע, אנחנו היום מתכוונים לסיים להקריא את החוק. אני כמובן מוכן לשמוע גם נוסחים אחרים שמצד אחד נותנים תשובה לפסק דין כעדן, ומצד שני יהיו פוגעניים פחות, ואני מסכים שיש משהו שנשמע לא טוב בחוק הזה, אני מסכים עם הדבר הזה. אנחנו מוכנים להגיש אותו בהקדם. אבל כעד רגע, בינתיים מה הבעיות? מי לא תומך בחוק? תראי, הבעיה, אני חושב שאחרי שתיקנו את החוק, והסרנו למשל את הבעיה שהייתה, שהדמוקרטית הוכפפה ליהודית. אנחנו הבטרנו את זה. היה את הסוגיה של המשפט העברי. אני הסרתי את זה. אוקיי, אתם כאילו מקלים על החרדים. אז אתה חושב, והם תומכים? אז הם יתמכו בחוק? לא, הם לא מקלים על החרדים. לא, הם מסירים, כן. ברגע שהוא יסיר את הרגע שנייה, אני רוצה להסביר... של הדמוקרטית על פני היהודית. כן, אבל ברגע שהוא יסיר את העניין של הישענות על המשפט העברי... זה דווקא עניין שהם מאוד מקשה על המפלגות הדתיות. בקיצור, איפה עומדים החרדים? לא, לא, קודם כל, אם לא הובנתי, אז אני אבהיר, אין יותר כפיפות של הדמוקרטית ליהודית. הבנתי. אני שואלת, כמה תמיכה יש לך? איפה הבעיות? אנחנו ננסה להעביר כל חלקי הקואליציה, ויש סיכוי, אני אומר לך, נסיכות מאחורי הקלעים, יש סיכוי שאולי גם חלק מהאופוזיציה להתכנס תחת החוק הזה. מי? סליחה, מי באופוזיציה? תראי, מה שקורה בינתיים סגורות, אנחנו מחפים... יש מפלגה באופוזיציה שלפעמים היא קצת מפלרטטת עם הקואליציה. יש עתיד. אם מדברים לא לציטוט, אז אנחנו משאירים את זה לא לציטוט. וואלה. אמיר, תגיד, זה נכון שראש הממשלה אמר לך באופן אישי, ואמר לחברי הקואליציה, חברים, את צאת הכנסת לפגרתה, שזה רינה בסוף החודש הזה, נכון? נכון. אוקיי, חייבים להעביר את חוק הלאום בשלוש קריאות? אני לא חושב שהוא אמר את זה בלשון הזו, אבל בהחלט יש כוונה אמיתית ומאמצים אמיתיים, ואנחנו נשב, אני אומר לכם, הנה כאן, גם ביום חמישי, שזה לא יום שהכנסת בדרך כלל עובדת בו, ונשמע את כל ההסתייגויות של האופוזיציה, כדי להביא אותו בשבוע הבא, לקריאה שנייה ומפוקית, ולהכניס אותו לספר חוקים של מדינת ישראל. תגיד, האם נצליח, האם לא נצליח, תמשיכו לעקוב. איך הסכמת אתמול, כנציג הקואליציה, לאפשר לחבריך להעביר חוק מחפיר שכזה? קודם כל, לא הסכמתי, אני התנגדתי. הגשת הסתייגות, כן. זה עבר, בוא נזכיר, ברוב של 8-4, נכון? כן. דבר שני, The Fat Lady didn't sing yet. הסיפור עוד לא נגמר. אני שוחחתי עם ראש הממשלה בישיבת הסיעה, ואמרתי לו שהחוק הזה הוא חוק גרוע. אני מתכוון להצביע נגדו, חרף עמדת הקואליציה. ואני מאוד מקווה שהוא ייבלם, יעצור. זה חוק שמנציח בעצם את אותה אפליה מ-1996, כי החוק הוקק לראשונה, שמאפשרת רק לזוגות טרייטים נשואים לעשות פונדקאות.
אבל לא מאפשרת לאלה שזקוקים לכך יותר מכל, כי זו הדרך היחידה שלהם להקים משפחות. בוא נזכיר, החוק מרחיב את האפשרות של הפונדקאות מסטרייטים גם לאימהות יחידניות, זאת אומרת, מאפשר גם, על פי פרשנות שאני כבר שמעתי, לזוג לסביות שחיות יחד, אחת מהן תציג את עצמה כאימא חד-הורית, ותאופשר לפונדקאות. גם נשים. כן, כן, שתי נשים. זה כל כך בעייתי החוק הזה, רדיו, אתם מדברים על זה בשוויון נפש, שהופכים את הנשים. אתה מבין מה זה עושה את הפונדקאיות? הרי מי הולכות להיות פונדקאיות? זה אנשים עניות שהולכות ומסכנות את החיים שלהם, עזוב בשביל כסף, רדי, זה הכל, אבל זה בעתי אפשר לא להגיד את זה. הוא סיפור אחר, השאלה היא מי יכול, תשבי, איש כמו אמיר אוחנה, שיש לו בן זוג, היה צריך לחטט את רגליו, ולהוציא לפי מיטב ידיעתי 500,000 שקל, אולי יותר, אמיר? כן, אין להם מספרים. איפה, באורגון בארצות הברית עשית את זה, נכון? נכון, אמת. תראה, נו, אז תראה כמה עוול החוק. תראה, גם רק עשירים יכולים, גם על חשבון עניות, גם בדרך כלל מוזרים. עזוב, נו, אני לא אוהבת את החוק הזה. בואי נחזור רגע לעובדות. הפונדקאית שלי, מישל, תואר שני בחינוך, גרה בבית גדול פי 4 בערך משלי, נשואה עם 3 ילדים. ורצה לעזור לאנשים שאין להם מספחה להקים מספחה. זה כמו שתגיד לי, אמיר, תקשיב, אני לא מדברת על מקרה אחד כזה או אחר, אני מדברת על הכלל. אבל זה לא מקרה אחד, אין להם מקרים. אני מדברת על הכלל, זה לא נכון, אתה יודע גם בדיוק שהרבה הולכים לעשות את זה בתאילנד וכל מיני מקומות כאלה. אבל אין, סגרו, תאילנד סגרו. אמיר, נו, בחייך, אבל אתה יודע שבדרך כלל אנשים עושות את זה רק בשביל כסף, נו, אז יש כמה אולי שלא... מה לא נכון? זה לא נכון. אני אגיד לך, כל התהליך מלווה על ידי פסיכולוגים, על ידי עובדים סוציאליים, כדי לבדל... וזה נראה לך בסדר שאתה שיש לך 500,000 יכול לעשות ומישהו שאין לו לא יכול? כל העניין הזה הוא בעייתי מאלף ואחת סיבות. אבל רינה, זה ויכוח אחר לגמרי שאת נכנסת אליו, שהוא חשוב. נכון, זה ויכוח אחר. אבל כשמדברים על חוק הפונדקאות, אז אני רוצה להגיד את זה. אבל אמיר אוחנה ובן זוגו, לפי השקפת העולם שלך, לא ירשאי לגדל ילד? לא, למה? שיאמצו. שיאמצו, אוקיי. למה לא לאמץ ילדים? יש מלא ילדים זרוקים. אני יכול לענות? כן. רינה, זה נראה לך בסדר שלך יש בית ולי אין? למה זה הוגן? למה למי שיש כסף? אבל אני לא עושה את זה על חשבון מישהו אחר. איזה משאלה הזאת נראה לך הוגן שלך יש ולאחרים? זה החיים. עכשיו. אגב, רגע, יש תשובה אפילו יותר טובה. נכון. להט"בים בארץ לא רשאים לאמץ. למשל. לא, שיאמצו בחו"ל. יש כל כך מעט. אוקיי. חברים, אבל בוא נתקדם, אמיר, בסדר. בוא נתקדם. אני לא מקדשת את הקטע הביולוגי הזה של טוב, לא משנה, זה... רינה, בואי נתקדם. אני רוצה לשאול אותך, אתה אומר שהעסק עוד לא נגמר. שזה אומר מה? שבקריאה שנייה או שלישית יכול להיות שתצליחו להחדיר פנימה גם את היכולת של גייז ללכת להליך פונדקאי? אני כאמור מתכוון להצביע נגד החוק ובעד ההסתייגות שאומרת שגם גייז יוכלו, גם גברים למעשה יוכלו להשתתף בהליך הפונדקאות. אני חושב שאני לא אהיה לבדי מבין חברי הקואליציה, אם כי עדיין לא קיבלתי התחייבות מאף אחד, אבל אני חושב שלא אהיה לבדי בעניין הזה. האם נצליח, האם לא נצליח, נצטרך להמשיך ולעקוב, אין לי תשובה כרגע. מי בעצם... נראה לי שעל חוק הלאום אתה נלחם יותר קשה מאשר על זה. תראי, אני אגיד לך משהו. אני חושב שיש סיכוי יותר טוב להעביר את חוק הלאום, משום שאנחנו בקואליציה... לא, בסדר. שיש לו מפלגות דתיות. אמיר. חבר, אתה חוזר לדיון. אני עונה לך, אני עונה לך. לא, בסדר, אני הבנתי את התשובה. יותר סיכוי להעביר את חוק הלאום מאשר להעביר פונדקאות לזוגות בני אותו מין. אני לא רואה איך יש עתיד יצביעו עכשיו עוד פעם עם הקואליציה רזי, אבל... תגיד, שאלה אחרונה, זה שאנחנו משחררים אותך. אמיר, שאלה אחרונה, ראינו תמונה שלך? אתה עלית להר הבית? נכון, ולא בפעם הראשונה. וואלה? טוב. כן, בטח. הר הבית זה המקום שאליו הסבתא שלך רזי, והסבתא שלך רינה, והסבתא שלי, בכל התפוצות שהם היו, התפללו אליו, ייחלו אליו, והוא הכתר של הרעיון הציוני. אולי הסבתא שלך והסבתא של רינה, אני לא בטוח לגבי הסבתות שלי, אבל זה עניין... אני גם לא בטוחה לגבי הסבתא שלי, אבל גם אם הם התפללו, אז הם גם, אתה יודע, מתאימים את עצמם למציאות חדשה. בוא נסתפק בזה. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה, בוקר אור ולהתראות. ביי.